שלום צופים יקרים, אנחנו בעוד תוכנית של שובר שורות. היום איתנו אסף פסי, יועץ דיגיטל ומנכ"ל פסי קראוס, שבעבר ליווה את בנט ושקד ואת הבית היהודי, ותכף אנחנו נדבר איתו על זה. בסדרה שובר שורות אנחנו רואים הידרדרות ותהליך השחתה זוחל שהאדם נורמטיבי ובעל כוונות טובות, שבסוף עושה את הדברים הנוראים ביותר למען המטרות הנמוכות ביותר. אנחנו גם ראינו את זה, מי שקרא את פאוסט של גתה, אנחנו רואים איך אדם עושה הסכם עם השטן לצורך העניין, בשביל להגיע לאן שהוא רוצה להגיע. אני רוצה לשאול אותך, מה שלומך, אסף, איך אתה מרגיש? אהלן. אהלן גילי, מה שלומך? אני בסדר גמור, ברוך השם. שלום לכולם מכפר עציון. שלום מכפר עציון. שלום כאן מאולפננו בפתח תקווה. אז אנחנו, אני יודע שאתה ליווית את בנט ואת שקד כבר מתחילת הדרך. ואני חושב שאתה היית ככה קרוב לתהליך העלייה, ההתחזקות. ואולי בסופו של דבר, אם ניתן להגיד ככה, גם הדעיכה. אני רוצה לשאול, אם ככה דיברנו על שובר שורות, האם ראית סימנים במהלך הדרך, האם ראית סימנים מדהיגים? או שלא היה לזה שום סימנים, וראית רק אנשים חדורי אידיאולוגיה ולעת ציוני ימני? תראה, אין חוכמה יותר מטומטמת מחוכמת בדיעבד. אז אני אגיד שתוך כדי בוודאי שלא ראיתי סימנים, ואני גם לא בטוח שהיו. כלומר, תוך כדי היה כאן רצון מאוד מאוד גדול, התחושה שלי, של אנשים להביא מרפא לימין, לקחת את הימין ממקום באותם שנים, שהוא בעיקר מנסה לשמר סיטואציה, לא מציע דברים חדשים, לימין יוזם. לימין שמנסה כן לקחת אחריות, כן לבוא ולהגיד אוקיי, אז לא מסירת שטחים לאויב, אבל מה כן עושים? וגם זה וגם השילוב של כוחות שונים בתוך הדתית ובתוך הימין נראו לי מאוד מאוד נכונים, ואני עדיין חושב אגב שהרעיון כרעיון הוא רעיון חשוב מאוד, וחשוב שתהיה מפלגה כזאת. וחלק מהסיפור, וחלק מהכעס המאוד מאוד גדול שלי על בנט ושקד, שהם בעצם קברו את הרעיון, והיכולת לייצר רעיון כזה שוב, זה תהליך מאוד מאוד קשה שיקח לו זמן. שהרעיון הוא מה? תחדד לי את הרעיון רגע. הרעיון, אני אומר עוד פעם, הרעיון זה להיות פרגמטיים יותר, לקחת אחריות, לא רק להגיד מה לא, אלא להגיד גם מה כן. אני אתן לדוגמה את תוכנית ההרגעה, שהיא הייתה, התוכנית הראשונה בעצם שעלתה, שבנט העלה אותה בזמנו ב-2012, תוכנית מדינית שבאה ואומרת, אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו, כן יש לנו הצעה פרקטית למה יקרה בשטח, כן יש לנו הצעה פרקטית שמתחשבת, וכמובן ביהודים קודם כל, אבל מתחשבת גם כן בתנאי השטח, ובאה ואומרת, תכלס, זה מה שאנחנו מציעים, אנחנו לא באים ואומרים, בוא נדחה את המצב למועד לא ידוע, אלא מה צריך להיות. זה לא שאנחנו באים ואומרים, טוב, השטחים של יהודה ושומרון בשלב מסוים יחזרו לאויב, יגיעו לאויב, אלא אנחנו באים ואומרים, אנחנו, את זה שלנו, וזאת הדרך שבה אנחנו רוצים לפעול בתוכה, זה דבר אחד. והדבר השני, זה שיתוף הפעולה שהיה בתוך הציבור הדתי-לאומי המגוון, ובתוך הימין, באמת לייצר איזושהי מפלגה שמביאה קולות שונים, שלא היו קיימים קודם בשיח, והרעיון כרעיון הוא רעיון נכון וטוב בעיניי. זאת אומרת, זה היה לייצר ימין לאומי, דתי, פרגמטי. ואני חושב שאולי המילה פרגמטי היא המילה שמנבט, היא האקדח שמונח במערכה הראשונה, שירה במערכה האחרונה. ואני חושב שהפרגמטיות היא, אין לה קווים ברורים, אין לה גבולות ברורים. והפרגמטיות בסופו של דבר היא מה שהגיע לקיצוניות שאולי הביאה אותנו עד הלום. אני לא יודע אם ראית את הסדרה שובר שורות,
אבל למי שלא ראה את הסדרה שעובר שורות, אז יש שם, רואים שם מורה לכימיה, אדם הכי מן היישוב, אדם אפילו, אדם ככה הרכיש, המשפחה שלו, יש לו ילד אחד נכה, והוא מגלה שהוא חולה, שהוא עצמו חולה במחלה סופנית, והוא מודאג מאיך הוא ישאיר את המשפחה שלו בלי כלום, את הילד החולה, את אשתו, שהיא מגדלת את הילד, והוא מקבל הצעה מאחד התלמידים שלו להתחיל לעשות, להשתמש בגאונות הכימית שלו, ולייצר סם, קריסטל מת, מאוד טהור, מה שנקרא. ובהתחלה הוא עושה את זה רק בשביל להשאיר להם כסף, כדי שיהיה להם כסף אחרי שהוא ילך. ואחר כך הוא רוצה שיהיה להם טיפה עוד כסף, שיהיה להם עוד טיפה כסף גם אחרי, כי מי יודע כמה זמן הם יצטרכו להיות. ובסוף הוא נהיה הסוחר סמים הכי גדול של האזור, רוצח אנשים ומתאהב בחיי העונג של סוחר סמים. אז ככה, אנחנו רואים פה מדרון איך... כוונה טובה, לפעמים מגיע למקום לא טוב. אני רוצה... תראה, שנינו, גילי, שנינו מגיעים מעולמות דומים, מעולם המעשה, עולם הפרסום וכל התחום הזה, ואני חושב שאנחנו יודעים היטב בכל תחום שמי שלא עושה לא טועה. כלומר, חד משמעית, כשאנחנו מגיעים לפרגמטיות יש סיכון. האם כתוצאה מזה נוותר על הפרגמטיות? לא. בעיניי לא, כלומר אני לא חושב שהפתרון הוא לבוא ולהגיד שהפרגמטיות היא הבעיה, לא, הבעיה היא שלא היה עומק מספיק, אם אתה שואל אותי מה היו הבעיות העמוקות, הבעיה שלא היה עומק מספיק, הבעיה היא שהיה זלזול מאוד מאוד גדול בכל דעה ועמדה שהיא לא אני, שהיא לא אותם אנשים שעמדו במרכז אז, שזה הילד ונפתלי, והזלזול הזה בסופו של דבר הביא אותם לאן שהוא הביא אותם, אגב, ייתכן מאוד, מאוד מאוד, שהסיפור של מה שקרה בבחירות האחרונות של הממשלה שנקראת ממשלת השינוי, לא היה קורה אם זה היה אחר. כלומר, יכול להיות שבנט היה הופך להיות איש ימין לחלוטין, כלומר, היה נשאר איש ימין לחלוטין. הטענה שלי לגבי בנט היא שהוא לא תכנן להיות בשמאל, הוא פשוט רצה להיות ראש ממשלה בכל מחיר. עכשיו אתה עונה לשאלה, זאת אומרת, אתה בעצם אומר, היה לו כוונות טובות, הוא התאהב, היה לו חלום, החלום האישי שלו גבר על החלום הלאומי שלו, ובסופו של דבר זה התהליך שהוא עשה. אגב, מה שאמרת לגבי הפרגמטיזם... כן, אבל זה לא קרה ב-2013. כן. זה לא קרה ב-2013, גילי, זה לא קרה ב-2015. אני הייתי איתו עד 2015, 3 שנים רצופות שעבדנו ביחד, וזה לא קרה אז, כלומר... אני כן יכול לעבור ולהגיד, היו דברים מסוים שנבטו, אבל ייתכן מאוד שגם מבחינה מעשית, בבחירות האחרונות, אם 20,000 קולות היו עוברים מפה לשם, אז ייתכן מאוד שבנט היום היה השם החם להחליף את בנימין נתניהו, זה גם הייתה אופציה לגמרי, יש פה כמה דברים שהסתדרו, הם בהחלט מעוררים מחשבה על פוליטיקה, על פוליטיקת זהויות, על פוליטיקה אישית, שהופכת להיות יותר ויותר אישית, אנחנו יודעים את זה, שוב, גם ברמה של המפלגות וגם ברמה המוניציפלית, אגב, ממש לא רק בישראל, בכל העולם כולו, המהפכה של הרשתות החברתיות היא חלק מאוד גדול מהסיפור הזה, וזה מה שאנחנו צריכים לבדוק ולראות איך אנחנו משנים, ואגב, חלק מהסיפור זה גם כנראה לשנות את השיטה. אני, לגבי השיטה אני מסכים איתך, אבל זה נושא להייטם בפני עצמו, אבל... באמת, מה שאמרתי לפרגמטיזם, אתה צודק כמובן שאנחנו, פרגמטיזם זה לא מילה, זאת לא מילה שלילית, אוקיי? בסך הכל, כאשר היא משרתת אידיאולוגיה עמוקה, אז היא באמת יכולה להתבטא כאיזשהו כלי שבעצם משרת את האידיאולוגיה, ולא כאידיאולוגיה בפני עצמה, אבל לפעמים שהאידיאולוגיה לא, שהיא לא משרתת את האידיאולוגיה, אלא היא הופכת להיות האידיאולוגיה, אז אנחנו מגיעים בעצם לבעיות, ואולי כל עוד היה לידו, הוא היה חלק מהבית היהודי, חלק מהמפלגה, חלק מה... ככל שהוא התנתק מהמקום הזה שהגביל אותו ונתן לו את השמר הזה שתמיד האידיאולוגיה תהיה, הפרגמטיזם יהיה מתחת לאידיאולוגיה, אז באמת זה הצליח לעבוד וזה יגיע לתוצאות שזה יגיע. וברגע שהוא התנתק מהמסגרת הזאת, אז הוא הפך להיות הפרגמטיזם הלך והשתלט על המערכת. אני רוצה לשאול לך שאלה. ב-2018 כתבתי מאמר שנקרא שלום אח. את המאמר הזה אני כתבתי יום אחרי שבנט החליט לעזוב את הבית היהודי. הייתה לי איתו שיחה מאוד קשה, אישית, של כמעט חצי שעה,
ואני אמרתי לו, נפתלי, שתבין, אתה עוזב עכשיו, זה לא משהו נקודתי מה שאתה עושה. אתה עוזב עכשיו בסיס M, אתה עוזב עכשיו חיבור של עומק, אתה עוזב עכשיו בעצם את החלק שחיבר אותך לקרקע, לקרקע לא ברמה הפרקטית, אלא לקרקע ברמה האמונית, וזה אומר, אמרתי לו את זה וגם זה מה שכתבתי, שאולי אתה תהיה מחובר לחנה סנש ולסיפורי דוד ויונתן, אבל אתה מנותק לחלוטין מהאמונה. וכשאתה מנותק לחלוטין מהאמונה, זה פשוט לא יעבוד לך. ולצערי זה מה שקרה. כן. אני רוצה להמשיך רגע להיכנס לתוך התהליך שקרה לבנט סלש שקד או מקף שקד. פרופסור דן אריאלי מסביר שיש תהליך שנקרא רציונליזציה. שבעצם זה התהליך שגורם לאנשים להרגיש טוב עם החטאים שלהם. כלפי עצמם וכלפי הסביבה כמובן. ויש את הדיסוננס הקוגניטיבי המוכר לנו. לתחושותיי, בנט, להבדיל משקד, עשה רציונליזציה מוחלטת למעשים שלו. והוא בדיסוננס חריף, הוא באמת מאמין ב-100% שהוא עושה את הדבר הנכון, והוא עושה את הדבר המוסרי, וזה הדבר האתי, זאת אומרת, הוא כל כך לקוט בתהליך הרציונלי הזה, הרציונליסטי הזה, שבעצם, לדעתי, הוא מעביר אותו על דעתו, להבדיל משקד שעושה איזשהו, לתחושתי, יכול להיות שזה גם אותו פרגמטיזם שדיברנו עליו, כן עושה איזשהו חשבון נפש. תראה, בנט הוא יוצא סיירת מטכ"ל. וכמו רבים אחרים בתחום, המדינה זה אני אצלו. והתחושה הזאת היא תחושה שמלווה אותו, ליוותה אותו מתחילת הדרך, ומלווה אותו כל הזמן. וכל עוד זה השיק לציבור שאותו הוא ייצג, הכל היה מצוין. בשלב מסוים, בנט חשב אחרת, הוא חושב אחרת בדברים מסוימים, וממילא כולם צריכים ליישר איתו קו, כי המדינה זה הוא. וזה חלק מהתהליך שקרה לו, וזה חלק מהוורטיגו ששאוי בו מתן כהנה, ולצערי זה גם משהו שהוא כן מגיע לאנשים נוספים בתוך הציבור, לא רבים, אבל כן אנשים מרכזיים, אנשים חכמים מאוד, שהתחושה והתפיסה הזאת מגיעה אליהם. זה מרתק ומעניין, בעיניי משתמשים בהם לחלוטין. בשמאל העמוק, אגב, בשמאל הבינלאומי העמוק, לא רק בשמאל הישראלי, כדי לייצג שיטה ודרך מסוכנת מאוד למדינת ישראל ולעולם כולו, של עיבוד זהויות וטשטוש זהויות, אבל זה התהליך שלפחות אני רואה שהוא עבר. לגבי הילד, תסלח לי אם אני אגיד שבעיניי מה שהילד עושה זה בעיקר טקטיקה. זה פחות איזושהי אסטרטגיה או אמונה כלשהי. אתה באמת חושב שהיא חושבת כמו באמת שהיא עשתה את הדבר הנכון? בתוך תוכה אני מדבר, לא עזוב מה היא אומרת. אני לא יודע מה היא חושבת בתוך תוכה. אני יודע שהיא הייתה שותפה לכל דבר ודבר שבנט עשה. ויד ביד עשתה איתו את הדברים. וזה לא עושים שהוא עשה, והיא לא הייתה. זה לגמרי נעשה ביחד. מצד הפרקטיות שלה קצת שונה ממנו. אבל... אם אתה שואל אותי על אשמה, אני לא מבדיל בין האשמה שלו לאשמה שלה. הבנתי. אני יודע שאתה מנהל, ניהלת בעבר, ואתה מנהל גם בהווה, ובעזרת השם תנהל גם בעתיד, קמפיינים פוליטיים. אני רוצה לדבר איתך בנושא של הבחירות הקרובות, בהסתכלות על הבחירות הקרובות. ראיתי הרבה כותבים על זה והרבה מדברים על זה, על נושא של העלאת אחוזי הצבעה במגזר, בצד הימני של המפה. זה ברמת המקרו. אני רוצה לדבר איתך, ברמת המיקרו מדברים על עוד דבר נוסף, שזה העלאת המעוזים. עלת האחוז ההצבעה במעוזים של הליכוד ובמעוזים של הימין. אבל יש נושא מיקרו נוסף שלדעתי הוא קצת חומק מתחת לרדאר ואני רוצה לדבר איתך עליו. לפי סקרים, רוב הצעירים בישראל באופן מובהק נוטים לימין. מה הבעיה? הבעיה שצעירים ימנים
מצביעים באחוזים נמוכים יותר מצעירים מהשמאל. מה שבסופו של דבר מטשטש את היתרון הכמותי שיש לצעירים, שיש לימין בקרב הקהל הימני. אני רוצה לשאול אותך בתור איש דיגיטל, שהצליח עם בנט להניע את הצעירים, ואני יודע שחלק מהכוח המניע שהניע את בנט זה היה צעירים, זה היה חיילים, זה היה אנשים שהלכו אחרי הפוסטים שלך, ואני עקבתי לכם, אני חושב, מתחילת הדרך, הפוסטים האלה עם הכוכביות האלה, הארוכים האלה, שהיו איזושהי אנטיתזה למה שדיברו כל הזמן, ואיך צריכים לראות, איך צריכים לראות פוסטים. איך אתה היית ממליץ, או מה היית ממליץ, לימין לעשות בשביל להוציא את אותם צעירים שבעיניי בתוך כל הציבור הימני שרוצים להביא אותו להצביע, שדי מבין את השעה הזאת, אני חושב שהצעירים זה אחד האנשים, אחד הגורמים שיכולים להשפיע על להכריע את הבחירות האלה. ראשית אני מסכים איתך, אני יכול להרחיב את זה לא רק לצעירים אלא להרבה מאוד קהלים נוספים של פריפריה ושל אנשים שכאילו זה פחות חשוב להם. אבל פה יש לנו רוב, להבדיל מקלים אחרים, פה יש לנו רוב מובהק, תסתכל, לא יודע אם ראית הסקרים, אגב היום פורסם גם בכלכליסט איזושהי כתבה רחבה על זה, אתה יכול לראות שאנחנו בימין, רוב הימנים הם צעירים מהליכוד, רוב מצביע ליכוד, או לא רוב, סליחה, ביחס למפלגות אחרות יש אחוז צעירים גדול בתוך הליכוד ביחס למפלגות אחרות, ולכן זה עוד יותר הופך להיות קהל שהוא קהל מהותי. אז שוב, כמו בשאלת, יש שאלה על דתל"שים, למשל, על הציבור הדתי-לאומי, איך זה ש הציבור הזה מביא הרבה ילדים, אבל הוא לא גדל, כאילו, וגם על הציבור החרדי. תופעת הדתל"שים היא חלק מאוד עיקרי מהסיפור הזה, וגם תופעות נוספות של המון המון תתי מגזרים. והתשובה שלי לזה, גם לבחירות וגם לנקודה הזאת, היא שהתשובה לא נמצאת ביום בחירות, והתשובה לא נמצאת בקמפיין בחירות. התשובה נמצאת בעבודה יומיומית של שנים, שצריכה להיות ולעשות אחרת. וכאשר תעשה עבודה אחרת, אז אנשים יגיעו להצביע. כשאנשים ירגישו שבאמת אכפת מהם, כשאנשים ירגישו שבאמת העבודה שנעשית היא עבודה אמיתית מולם, שבאמת מתחשבת בכל ש... אני מסכים איתך, אתה מדבר על בניית מערכת יחסים, אני מסכים איתך, אנחנו כל מי שמבין בשיווק מדבר על לאו מרקס ועל בניית מערכות יחסים עם קהלים. אני מדבר כרגע, עכשיו, מה יש לנו לעשות כרגע? אנחנו עוד 5 ימים הבחירות, מה אפשר לעשות עכשיו כדי לגרום לצעירים שתומכים בימין, שרוצים את הימין, שרוצים את נתניהו ורוצים את בן גביר, לגרום להם לצאת להצביע? כי בשבילהם, לעשות לייק, או לכתוב תגובה, או להצטרף לאיבנט, זה מבחינתם כמו להצביע. אז התשובה לזה, ושוב, אתה יודע את זה לא טוב ממני, התשובה לזה היא להפחיד. זה מה שצריך לעשות, אין ברירה. חברים, אם לא תצביעו, יהיה פה מפחיד. אם לא תצביעו, יהיה לנו כאן אופר כסיף, שאומר לחיילי ישראל שהם נאצים, הוא יהיה אחד האנשים שמחליטים על תקציב הביטחון. אם לא תכריעו ולא תגיעו להצביע, אז תמר זנדברג וזהבה גלאון, הם יהיו מי שאחראיות על החינוך של הילדים שלנו. אם לא תכריעו, אז אחמד טיבי וכל החבורה שלו ייקחו את עיקר התקציבים, ויקחו את עיקר הכוח, ויקחו בעצם את הנקודה המרכזית של המדינה, ומה שמנסים לעשות לנו בשנים האחרונות, זה בעצם אמירה, שכולנו ישראלים, כולנו ביחד, אז אין הבדל בין אחמד טיבי לבין אסף אסי, ואין הבדל בין גילי כהן לבין מחבל, אם תרצה אפילו, כי הוא נלחם על הזהות שלו, וגם גילי היה חייל, וכולנו נלחמים על המקומות שלנו ועל הזהויות שלנו, וזה חלק מהסיפור. זה משהו שאנחנו צריכים להבין שהמשמעות שלא להצביע, זה להרים כוחות כאלה שבסופו של דבר יעיפו אותנו מכאן, כי מדינת ישראל לא מעניינת אותם. מדינת ישראל זה לא הקטע. אנחנו יכולים לחיות בכמה בניינים בניו יורק, להכניס את כולנו ביחד והכל נסגר. זה הסיפור. אנחנו מצביעים על המדינה שלנו, אנחנו לא מצביעים על מה שבא לי, ועל מה שנראה לי, ועל תחושת הבטן שלי, ועל זה שלא נעים לי עכשיו, כי סמוטריץ' עושה לי את הלא נעים בגב,
ובן גביר, היה לו תמונה בסלון, וכל מיני דברים כאלה. חברים, אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו נמצאים במקום שבו אם לא נצביע, אנחנו עלולים למות. זה הסיפור, זה הסיפור האמיתי. עכשיו, מה שאני אומר במילים, צריך להיאמר ולהיות מומחז ומונחח בצורה הכי הכי פשוטה. כבר ראינו מה שלטון שמאל עמוק יכול לעשות. המבוגרים כאן, הצעירים המבוגרים כאן, זוכרים את שנות אוסלו האיומות, זוכרים גם את האינטיפאדה השנייה שהייתה לפני 20 שנה, ואת כל התוצאות שלה. אם ניכנס לרפיסות, ימותו אנשים. זה הסיפור, ומול זה אנחנו נלחמים. אני רוצה לדייק את מה שאתה אומר, כי אני חושב שבקרב קהל צעיר, באופן ספציפי, אני מסכים איתך לגבי הפחדה באופן כללי, אני חושב שקהל צעיר בדרך כלל הפחדות לא עובדות עליו. שאומרים לו שסיגריות זה דבר שהורג, שאומרים לו שסמים זה מסוכן, או שאלכוהול גורם לעשות תאונות, זה לא באמת עובד עליהם. אני חושב שאם אני דייק את מה שאתה אומר, ואני מסכים עם המסגרת של מה שאתה אומר, אני חושב שזה יותר לעצבן. אני חושב שההתנסות הזאת, הגישה הזאת של זהב הגלון, של אופר כסיף, של הבוז הזה שאתה רואה שאיך מתייחסים אליך ואיך מרימים את הראש ומתייחסים אליך, כאילו זאת לא המדינה שלך, כאילו אתה עורך פה, אני חושב שאתה יותר מעצבן מאשר מפחיד. ואני חושב שאולי המונח הזה הוא יותר מדויק. אם מרשה לי לתקן את המונחה. אתה תעשה את הקמפיין. אתה תעשה את הקמפיין המעצבן, אני אעשה את הקמפיין המפחיד, אני מקווה מאוד ששניהם ביחד יעבדו. הנקודה היא פשוט, שוב, הנקודה היא הבנת עומק, באמת, הבנת עומק בקהל הזה, שזה לא משחק ילדים חלס חברים, אתה רואה אנשים מה זה חכמים, שבאים ומסבירים לי, זה מעליב אותם מה שסמוטריץ' אמר, ולכן בפועל הם יבחרו באחמד טיבי. חברים, זה הסיפור, וזה מה שאנשים צריכים להבין. אני רוצה להקריא לך משהו. תגובה שיצאה, אם אני לא טועה, אתמול או היום בבוקר, מהילד שקד לנושא של להתקפות מהצד של סמוטריץ'. היא כותבת ככה: עד היום שתקתי, לא עוד, בוגדת, חילה, נבלה, שקרנית, אלה רק חלק מהדברים שנאמרים לי כל יום. אל תתמכו בי, אל תצביעו לי, אבל האלימות נגד נשים היא קו אדום שלא חוצים. זה מתחיל בלגרש מבית כנסת ולקרוא לי תומכת טרור, הוא ממשיך בלהציג תמונה של אישה שדעתה כנראה שונה משלכם. בסדר, אני רגיל לשבור את השורה, וזה חלק מהמטרה שלנו בתוכנית הזאת, של התגובה הזאת. אני תוהה האם חושיי, ואני בטוח שחושיך גם כן מדליקים לך נורות אדומות, האם אין כאן איזושהי כוונה פוליטית לבוא ולדבר לאותם, לנסות לקשש את הקולות של הנשים הליברליות במגזר הציוני דתי, אותם נשים שהשיח הפמיניסטי מדבר עליהם, אותם נשים שבן גביר וסמוטריץ' הם לא כוסתי שלהם. טוב, נו, ברור, ומשגע אותי שאנשים לפעמים כל כך נותנים למשוך אותם ככה באף, זה תעלול של שנות ה-80 של משרד הפרסום, הסיפור הזה שעשו, והוא באמת ברמה כל כך, לא יודע, בקיצור אותה. אתה אומר זה לפנות לנשים אינטליגנטיות? אני חושב אותנו כפרסום מעיינית, מה? אתה אומר זה לפנות לנשים אינטליגנטיות בצורה לא אינטליגנטית? כן, אני אומר, זה גם קצת מעליב אותנו, נראה לי כאנשי פרסום לקרוא דבר כזה. בחירת חלס, נו בואו. בואו נתקדם מהשטויות האלה ומהרמה הנמוכה הזאת, באמת לוויכוח אידיאולוגי עמוק. זה הזוי, זה פשוט הספין המאולץ הזה, כאילו לבוא ולהגיד שמה שסמוטריץ' אמר נגדה, זה בגלל שהיא אישה, וזה אלימות נשית, נגד... בעיניי זה מה שנקרא, מה שאומרים המפרשים, דחוק. עזוב, כיוון שאני קצת מכיר את האנשים שנמצאים שם, אני לא רוצה להאריך על זה, לא לרמה, באמת לא לרמה, הכי אמיתי. אוקיי, אני מקבל את הג'נטלמן וזה אני יודע לא מהיום. אני רוצה לגעת בעוד נקודה שקשורה לחידת שקד. המרוץ הזה למי ישבור את הראשון, ואני חייב להגיד שיש לי סימפתיה, בסך הכל יש לי סימפתיה לילד שקד, גם אני לא אצביע לה, אבל יש לי סימפתיה עליה. אני חושב שהמרוץ הזה, מי יחוות בה יותר חזק ומי יותר יגרום לה לפרישה, אני לא בטוח באמת
שהוא משרת בסופו של דבר את הימין. אני תוהה מה מרכיב את המצביעים של הילד שקד. אני חושב שחלק משמעותי מהם זה אנשים שהם לא רוצים את נתניהו, שהם לא רוצים את סמוטריץ', שהם לא רוצים את בן גביר, וזה הדבר היחיד שהם מוכנים להתפשר, ובכל זאת להרגיש ימין, מה שנקרא להיות עם ולהרגיש בלי, או להיות בלי ולהרגיש עם, זה הילד שקד. ואם היא יורדת מהמרוץ, אתה בעצם מייצר כאן קולות שיתמכו בגנץ. זאת גישה אחת, להלן גישה אחת. גישה שנייה היא גישה, שיש גם כאלה, וגם, כמו שאוהבים להגיד, אני לא ראיתי סקרים, אם הייתי רואה סקרי עומק, הייתי יודע לענות על זה, בעיני זה תעלומה של הבחירות, הסיפור הזה. אופציה שנייה זה שזה מתחלק חצי-חצי, זה לפחות מה ששמעתי שמדברים על זה, שזה מתחלק חצי לשתי המחנות. אגב, גם במקרה הזה, במקרה הזה, דווקא הטיעון השונה, דווקא כן נכון להפיל אותה, כי בבדר אופר, הגוש הגדול יותר, המפלגה הגדולה ביותר, יכולה לקבל מזה בסופו של דבר יותר קולות. מה אתה, מההיכרות שלך עם הקהל של הילד? ואני חושב שאתה מכיר את הקהל של הילד, וגם בתוך ימינה ובתוך הבית היהודי דאז, היה את הקהל של הילד ואת הקהל של בנט. מי אתה חושב שמרכיב את הקהל של הילד? תראה, באופן די מפתיע, האנשים שנמצאים עם הילד היום, הם דווקא אנשים שחלקם... הם קוראים ליברליים, אבל בתוכם אתה יכול למצוא גם הרבה רבנים ליברליים. כלומר, אנשים שהם אנשי מפתח, שהם חזקים מאוד, אצל חלקם הסיפור הוא לפעמים גם סיפור אישי, כאילו, העלבויות אישיות מסמוטריץ' למשל, שלפעמים הוא אדם כוחני, הוא יכול להיות גם לא נעים. אצל חלקם הסיפור הוא סיפור... הוא סיפור של, הוא סיפור תפיסתי, למשל כל הסיפור של המהפכה של מתן כהנא ברמה הדתית, היא מהפכה חשובה, מהפכה חשובה שאני יכול להגיד לך שאני למשל התייחסתי לזה. אם תשאל אותי מבחינה דתית, אני מאוד נמצא במקום של שחושב שהגיור צריך להיראות אחרת, הוא לא צריך להיות חרדי. שחושב שהכשרות במדינת ישראל צריכה לראות אחרת, היא לא צריכה להיות חרדית. אני מאוד מאוד חושב ומאמין בזה. חלק ממה שכתבתי עליו זה שאני נאלצתי לעשות מהפכה בתוך עצמי, ולוותר על המקום הזה, לוותר עליו כי יש לי כרגע שותפים אחרים שהם חרדים. זה לא שאני בא ומוותר על האידיאולוגיה שלי, אלא אני מבין שהאידיאולוגיה הזאת היא כרגע, כמובן שיש לי קבוצה חדשה, שהיא הקבוצה שאיתה אני עושה את העסקים עכשיו, אני צריך לקחת את זה בחשבון ולהתחשב. זה לא פשוט, זה ממש ממש לא פשוט לי. וזה מאוד מאוד לא פשוט לאנשים האלה, שלא מוכנים היום להצביע לסמוטריץ' מצד אחד, הם לא מוכנים מעניין אידיאולוגי דווקא, אותי, להצביע לליכוד, אני מאוד גם כן. ובמקום הזה הם באים ואומרים, כיוון שכך אני לא אעשה שקר בנפשי. האמירה שלי אליהם, זה שאין מה לעשות, כלומר אנחנו חייבים ללמוד להתפשר בתוך העולמות האלה, אחרת אנחנו נפסיד את הכל, אנחנו נהיה הכי צודקים בעולם, הכי חכמים בעולם, והכי מפסדים בעולם, כי אי אפשר לעבוד ככה. זאת התפיסה שלי. ומצביע שקט בנויים בעיניי בעיקר על אנשים כאלה שהם אידיאולוגית, או במקום הדתי, או במקום המדיני, נמצאים במקום מאוד מאוד מסוים, שלא יכולים להתקדם ממנו, או כמובן כל הפגיעות האישיות, העניינים וכדומה. חזרנו לפרגמטיזם, ואני חייב לומר שיש זה דיון, יש לנו דיון מהותי בעניין הפרגמטי התועלתני הזה. אני חושב שהיום גם חלק גדול מהדיפלומטיה הבינלאומית מתנהלת בצורה שכזאת, בצורה תועלתנית של מה יצא להם מזה, בוא ניתן להם כסף, יהיה להם טוב, כמו אנחנו רואים את זה ברוסיה, עם אוקראינה. זאת הגישה האמריקאית הקלאסית, ואני חייב להגיד לך שהיא לא עובדת. אני חושב שבסופו של דבר, אנחנו, אם דיברנו על דן אריאלי, כמו שדן אריאלי אומר, בסוף אנחנו לא רציונלי ולא במקרה. בסופו של דבר אני יכול לקבל את הטיעונים הרציונליים, הם בדרך כלל כמו אצל בנט. רק תפקידם לבוא ולהתיישב על נטיות פנימיות שלי, אידיאולוגיות שלי, אמונות שלי, ובעצם ליצור להם הצדקה. אני מסכים שיש אנשים שהם באמת יכולים ליצור איזשהו חיתוך, איזושהי הבדלה. בדרך כלל, אגב, זה אנשים שהם אנשים כמונו, שהם יותר קמפיינרים, שהם יותר עובדים בדברים מסוימים, שמצריכים מהם לקחת החלטות שהן החלטות נטולות
לחתוך מה שנקרא, להסתכל על הנתונים הקרים, להבין את הדברים, אבל אני חושב שבפוליטיקה, בסך הכל, אני חושב שזה לא, מוכיח לעצמו. בסוף האנשים מונעים מתוך, כמו שאמרת, מפחד, מכינה, משנאה. אגב, אנחנו רואים כאן מחנה שלם שמונע מתוך שנאה, ולא משום, הוא עוטף את זה בשיקולים רציונליים, דמוקרטיה, שמירה לדמוקרטיה, וכו' וכו', ומה שמניע בסוף את הדברים, זה בסוף דברים אחרים. שאלה אחרונה, כתבת לאחרונה מאמר? גילי, אני רק מבדיל, אני אומר, בתוך הציבור הזה, אני רק מבדיל בין המקום שאתה מאוד צודק בו, בין המקום הכללי, לבין המקום של בוחרי ימינה לשעבר. ששם בעיניי זה קצת אחרת, כלומר, הסיפור הוא סיפור מעט שונה. אני לגמרי מסכים לגבי הליכוד, אני חושב שהסיפור עכשיו של ההסכם שנחתם על לבנון, והעובדה שהוא לא מובא לכנסת, וכל מיני עוולות סליחה, אנחנו פשוט חורגים מאוד מאוד מהזמן, אומרים לי כבר אוזניה שאנחנו ממש חורגים, אז אני רק רוצה לשאול אותך רגע, אז בעצם מה אתה אומר, היא צריכה לפרוש, קודם כל לדעתי לא תפרוש, בגלל שהיא רוצה לקבל את המימון מפלגות. אז כל מי שאומר תפרוש, לא תפרוש, אז קצת לא מכיר את המערכת של מימון מפלגות, שאם היא תפרוש עכשיו היא תישאר עם חובות, ואם היא לא תפרוש עכשיו היא יכולה להישאר עם קצת כסף ולהתכונן לסיבוב הבא, בהנחה באמת היא תגיע למינימום הנדרש כדי לקבל החזר מנדט. אז לדעתך היא צריכה מבחינת הימין, טוב לימין או לא טוב לימין? אז ברור שלא, ברור שהיא צריכה לפרוש, חד משמעית. אני לא חושב שהסיבה שהיא נשארת זה מימון מפלגות. אני חושב שהסיבה שהיא נשארת, היא רוצה לבוא ולהגיד לנו לקראת הבחירות הבאות. היא בונה בעצם על סיבוב נוסף של בחירות, והיא רוצה להגיד לנו לקראת הבחירות הבאות, חברים, יש לי 50,000 קולות, יש לי 70,000 קולות, יש לי 90,000 קולות, זה בדיוק מה שחסר לכם בשביל לנצח, קחו אותי, תנו לי תפקיד בכיר, כמה שיותר בכיר, ואז תקבלו את הקולות האלה. זה מה שהיא מנסה לעשות. מדהים, מדהים, איך הילד שקד הפכה להיות בן גביר, מדהים. זה מה שבן גביר עשה בשרים הקודמים. מה שבנט עשה כראש ונהיה בעקבותיו ראש ממשלה. אבל אתה בסוף אומר שבסוף היא לא תועלתנית, והיא לא תעשה את זה בשביל המימון מפלגות, אלא היא תעשה את זה מתוך, או בעצם זה גם תועלתני, כי היא תעשה את זה למען הסיבוב הבא, אז כן, היא כן תועלתנית, התועלת שלה היא יוצאת. כן, תועלת אחרת. שאלה, רגע, אז שאלה, לא ניתן לי לשאלה, אז היא צריכה, טוב לימין שהיא תפרוש, או לא טוב לימין שהיא תפרוש? גם משמעית היא צריכה לפרוש, וטוב לימין שהיא תפרוש, והיא מסכנת כרגע את שלטון הימין. טוב לימין, לטענתך, טוב לימין שהיא תפרוש, והקולות שלה, היא לא שורפת קולות לשמאל, אלא היא שורפת קולות לימין, זוהי טענתך, ואם היא תפרוש, הקולות האלה יבואו לימין. אוקיי, מעניין. שאלה אחרונה, שאלה אחרונה, אני יודע שזאת שאלה ארוכה, או מעמיקה, ותנסה לענות עליה בקצרה, כתבת איזשהו מאמר לאחרונה, שעוסק בנושא של הפרוגרסיביות, בגישה הפרוגרסיבית, כיצד היא מאיימת עלינו. תוכל להרחיב ככה בכמה מילים? תראה, אני הכנסתי את זה גם בדבריי פה באמצע. אני חושב שבסופו של דבר, הסיפור, אני אגיד את זה הכי מהר שאני יכול, הסיפור הוא כזה, בשביל לייצר, בשביל להצליח, השמאל בשביל להצליח, צריך לפרק את עם ישראל. למה? כי עם ישראל, ברוך השם, גדל, הציבור הימני, ברוך השם, גדל, הקשר למסורת, ברוך השם, גדל, הדרך לבוא ולנתק את זה, הדרך של השמאל לנצח, היא פשוט להגדיל את הכמות. איך מגדילים את הכמות? לא מגיירים אנשים, אלא מביאים גויים. איך מגדילים את הכמות? אומרים, כולנו שווים, אני ואחמד אותו דבר, אני וג'ון אותו דבר, ואז מביאים אותם לכאן ויוצרים כאן מדינה דו-לאומית או מדינת כל אזרחיה, זה בסופו של דבר. אני חושב שבנט ושקד, לדעתי בלי ידיעה, אני לא חושב שזה נעשה במזיד, אני חושב שבנט ושקד בעצם נטעו את הבסיס לכל הדבר הזה, שהוא מסוכן מאוד מאוד למדינת ישראל ולעתיד של כולנו. אנחנו צריכים להיות מודעים לזה בשביל לדעת גם איך להילחם בזה. אני מסכים איתך. מה תצביע? מותר לשאול? תצביע על הציונות הדתית הפעם. או, יפה. אוקיי, מעניין. אז תודה רבה לך. נהניתי מאוד לשוחח איתך. ואני מקווה שאתה עוד תבוא להתארח אצלנו בתוכניות נוספות. תודה, גילי. אני מקווה לראות אותך גם בעסקים ביחד. בהצלחה. בעזרת השם. תודה רבה לך.
אנחנו מסיימים עוד תוכנית של שובר שורות. אתם יכולים למצוא אותנו באינטרנט, באתר שלנו ובערוץ היוטיוב שלנו, טוב TV. תודה רבה ונתראה בתוכנית הבאה.